בחרתי בסיפור שאני אפילו לא יודעת למה הוא קרוב לליבי בצורה מיוחדת, שהתעסקתי בו לא מעט, שנוגע לי בצורה ככה בנימים הכי דקים, זה סיפורה של בת יפתח. דווקא בהקשר לפרשה שלנו, כשדורה צייר את התחריטים המפורסמים שלו, תחריטי התנ"ך, הוא יצר את התחריט הזה, ויוצא לי בצורה ממש עקבית לשאול נשים את מי הן רואות בתמונה, וכולן אומרות מרים, בצורה ממש עקבית, וככה עם הפרשה שעליה אנחנו בעצם מתייחסים, פרשת בשלח, אפשר גם להבין למה. זה ממש נראה כמתאר את היציאה במחולות של מרים יחד עם הנערות, במיוחד לאור העובדה שבת יפתח יוצאת לבדה, זה כתוב מפורשות. בכל זאת הוא בחר לצייר את זה בצורה הזאת, זה לא הדבקה לא נכונה, בדקתי, את זה הוא ייחס לבת יפתח, ועוד מעט נראה את זה בפנים. אני חושבת שכשאחד הדברים היותר יפים בכתיבה המקראית, שכותבים אותה, למעשה כותבים שונים, נביאים שונים, וסיפור מהדהד סיפור. גם אם זה לא אותו כותב, הוא יבחר מינוח שהופיע כבר בסיפור אחר, שיהדהד לנו סיפור עתיק. וההדהוד הזה כנראה השפיע גם על דורה, כשהוא צייר את אותו ציור, ויצר את אותו תחריט, הוא עושה איזשהו חיבור בין בת יפתח לבין מרים הנביאה. אני חושבת שזה חיבור מאוד מאוד מעניין, כי אם מרים הנביאה אולי היא הדמות נשית היותר ככה זכורה בתודעה, כדמות נשית מנהיגה, כדמות נשית חזקה מאוד, עם המון יכולת, אז יש לנו את בת יפתח, וגם יש בה את הדיבור, יש בה את השירה, היא מובילה. אז יש לנו את בת יפתח שקולה נעלם באלף וגם בעין, שאפילו את שמה אנחנו לא יודעים. אחד הדברים היותר קשים לי שאת שמה חסר לנו. אנחנו קוראים לה על שם מי שבעצם הכריע את גורלה, וזה עניין ככה לא פשוט. ועוד יותר מזה, שהיה בה כנראה פוטנציאל הנהגתי מאוד גדול, אנחנו נראה איך הנערות הולכות אחריה, כנראה שהייתה פה איזושהי דמות נשית עם פוטנציאל הנהגה מאוד מאוד גדול. אנחנו בספר שופטים, יש לנו מנהיגות נשים, יש לנו את דבורה, יש לנו את יעל, יש לנו נשים חזקות, רות, זה גם תקופת שבות השופטים, נעמי. יש לנו נשים, ודווקא האישה הזאת, שיש איזו סמליות בהתנהגות שלה שמזכירה מאוד את מרים, זאת אישה שקולה נעלם ואפילו שמה איננו. אז בואו נסתכל בפנים, אני חושבת שכדי להבין את הפרשייה באמת בצורה מעמיקה, חייבים לקרוא אותה בפנים. אנחנו בספר שופטים, פרק י"א. אני אתחיל לקרוא, ותוך כדי קריאה אני אעצור במספר נקודות, ככה אסב את תשומת לבכם. יש פה עוד תנכים חופשיים למי שחסר לה. אני חושבת שכדאי שתעקבו איתי בפנים, כי בכל זאת הקריאה היא אחרת. טוב, אני אתחיל ותדפדפו לשם. אני מתחילה טיפה קודם בפרק י' מפסוק י"ז כדי להבין את הרקע. ויצעקו בני עמון ויחנו בגלעד, ויאספו בני ישראל ויחנו במצפה. ויאמרו העם שרי גלעד איש אל רעהו, מי האיש אשר יחל להילחם בבני עמון, יהיה לראש לכל יושבי גלעד. ואז כאן נכנס לנו בעצם יפתח, אותו יפתח, ונראה תחילת הסיפור, הוא נותר לנו בתודעה בצורה מאוד מאוד מסוימת, ולא סתם, אבל יש משהו בזה, ועוד מעט נראה את הפתיח לסיפור, שעד אותו רגע משבר, רגע שיוצר שבר מבחינת המהלך של אותו אדם, נראה שהוא באמת מצטייר כאדם מאוד מאוד חיובי. ומעניין שבהפטרה, ההפטרה של פרשת חוקת, אנחנו קוראים רק את החלק הזה, משאירים אותו בעצם בזיכרון רק בחלק הטוב שלו, ותראו עד כמה טוב. ויפתח הגלעדי היה גיבור חיל, והוא בן אישה זונה, ויולד גלעד את יפתח. ותלד אשת גלעד לו בנים, ויגדלו בני האישה, ויגרשו את יפתח, ויאמרו לו, לא תנחל בבית אבינו, כי בן אישה אחרת אתה. ויברח יפתח מפני אחיו, וישב בארץ טוב, והתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, ויצאו עמו. אז קודם כל, אני חושבת שהוא מייצר אמפתיה פה, נכון? בן אדם נולד, לא באחריותו, נולד לאישה שהיא האישה מספר 2, אישה שמתוארת כאישה הלא נבחרת. על רקע זה הוא מגורש מביתו, הוא אוסף סביבו אנשים שאת מי הוא מזכיר לנו בזה? דוד. זה ממש אפילו אמרנו שסיפור מהדהד סיפור, אם תשבו אפילו המטבע הלשונית היא אותו המטבע הלשון, מזכיר לנו את דוד, הוא מתחיל ממקום שאולי מתחיל נמוך, אבל הולך ונעשה יותר ויותר גבוה,
וגם מעורר סוג של אמפתיה. הבן אדם באמת מקבל יחס לא ראוי, ונמשיך בפסוק ד' ויהי מימים וילחמו בני עמון עם ישראל, ויהי כאשר נלחמו בני עמון עם ישראל, וילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. שימו לב לזקנים, יש להם פה תפקיד, הם יופיעו לנו אחר כך. ויאמרו ליפתח לך והיית לנו לקצין ונלחמה בבני עמון. בתור מה הם רוצים אותו? איש מלחמה, נכון? ראינו שבהתחלה הם אמרו, קראנו קצת בפרק הקודם, שהם אמרו שמי שבעצם ילחם יהיה הראש. הראש זה אומר מנהיג, אנחנו תקופת השופטים, זה הנהגה שהיא מעבר להנהגה הצבאית. בהחלט לשופטים היה תפקיד בהנהגה הצבאית, אבל הוא לא הסתכם בזה, הייתה גם הנהגה רוחנית. הם בינתיים משאירים לו רק את ההנהגה הצבאית, עוד מעט נראה שגם את זה הם מרחיבים. ומה הוא עונה להם? הוא זוכר להם את העבר הכואב, ויאמר יפתח לזקני גלעד, הלא אתם שנאתם אותי ותגרשוני מבית אבי. מדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם? וגם כאן אנחנו מבינים אותו לחלוטין. זאת אומרת, הטיעון שלו לחלוטין הגיוני, הוא זוכר להם את העבר הקשה, ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, לכן עתה שבנו אליך, והלכת עמנו ונלחמת בבני עמון, והיית לנו לראש לכל יושבי גלעד. מה בעצם האמצעי של השכנוע? אנחנו לא נסתפק בקצין, אלא מעלים אותו בעצם לדרגת ראש. הם לא נותנים לו הסבר פה, נכון? אין פה הסבר שמשכנע, ובכל זאת כנראה המעמד משכנע, והוא הולך איתם. ויאמר יפתח אל זקני גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם בבני עמון, ונתן השם אותם לפניי, אנוכי אהיה לכם לראש. זאת אומרת, רואים שזאת הנקודת השכנוע, הוא רוצה להיות להם לראש, והוא מסכים, וזה בעצם המוקד שהם תפסו והבינו, והציגו לו את זה כאמצעי. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, השם יהיה שומע בינותינו, אם לא כדבריך, כן נעשה. אז תשימו לב כמה פעמים הקדוש ברוך הוא מופיע פה בדיבור שלהם. אז זה נראה בהתחלה באמת מאוד מאוד טוב. הסיפור עד עכשיו לא מעלה לנו שום עניין שמרמז משהו כלשהו, בדל כלשהו על העתיד הכל כך קשה. וילך יפתח עם זקני גלעד, וישימו העם אותו עליהם לראש ולקצין, וידבר יפתח את כל דבריו לפני השם במצפה. משהו בשם שלו יפתח, תמיד מזכיר לי פתחון פה. זאת אומרת, הוא דברן, הוא נואם מאוד דגול, מאוד... עכשיו, בהקשר של הנדר שהוא מוציא מפיו, יש איזו השתמעות מאוד מאוד רצינית. זה בן אדם שיודע לדבר, הוא יודע לשלוט בדבריו, ולכן הנדר שעוד מעט יופיע לנו, יהיה לנו עוד הרבה יותר קשה, הרבה פחות מובן. נקרא את זה ככה בצורה מהירה, אולי עם קצת דילוגים, כי זה באמת מאוד ארוך. וישלח יפתח מלאכים אל מלך בני עמון לאמור, מה לי ולך כי באת אליי להילחם בארצי? ויאמר מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, כי לקח ישראל את ארצי, בעלותו ממצרים, מארנון ועד יבוק. ויש לנו פה באמת את כל ההשתלשלות ההיסטורית שמתוארת בשיח הזה שבינו לבין יפתח. ונדלג קצת עם העיניים, נגיע עד פסוק כ"ה, ואתה טוב אתה מבלק בן ציפור מלך מואב, הרוב רב עם ישראל, אם נלחם בם, הוא מאוד בקיא בהיסטוריה של עם ישראל, בשבט ישראל בחשבון ובבנותיה, ובארעור ובבנותיה, ובכל הערים אשר על ידי ארנון 300 שנה, מדוע לא הצלתם בעת ההיא? ואנוכי לא חטאתי לך, ואתה עושה איתי רעה להילחם בי, ישפוט השם השופט היום בין בני ישראל ובין בני עמון. הוא מאוד מזכיר בלי סוף את הקדוש ברוך הוא, הוא נראה כמנהיג שנבחר כמנהיג מאוד מאוד מתאים. הוא שולט פה, הוא עושה את הדברים הנכונים, הוא אומר את הדברים הנכונים בזמן הנכון. עד עכשיו אנחנו ממש בסדר איתו. ולא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח אשר שלח אליו, ותהי על יפתח רוח השם, ויעבור את הגלעד ואת מנשה, ויעבור את מצפה גלעד, וממצפה גלעד עבר בני עמון. אז כמה דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. עוד פעם, כל מיני הדהודים מהעבר. אני אוהבת ככה, הזכרתי את הדימוי הזה בשיעור אחר, של לקרוא סיפורים, לאסוף סיפורים מן הכתובים, זה כמו לשלוח איזשהו קול לתוך מערה עם הרבה חלקים, זאת אומרת, סדרת מערות שמחוברת זו לזו, וכל מערה מהדהדת קול אחר. ובאיזשהו שלב יש איזה חיבורים שנוצרים, ואיזה תובנות הן אחרות. המקום הזה מצפה, חיפשתי איפה הוא מופיע, כי לי הוא נתן תחושה, הוא מופיע קודם כל אצל שמואל, הוא מופיע עוד לראשונה בעצם, זה המקום שכשלבן רודף אחרי יעקב, כשהוא יוצא בלילה הוא מגיע עד המצפה, והשם נקרא כך, כי הוא אומר לו, ייצף השם ביני וביניך אם תענה בנותיי. זאת אומרת, המצפה זה המקום שבו נשבעים שלא לענות את הבנות,
וכאן יהיה לנו פה לזה באמת הקשר מאוד מעניין, מאוד בעניין של לצפות, שאולי צפו שם את העתיד באיזשהו מובן. ונראה לאן זה מגיע, פסוק למד. והשבט שממנו הוא מגיע, גם לזה יהיה לנו חשיבות מאוד גדולה, שבט מנשה, שבט קטן, אחיו של אפרים, מחולק, כן? וידר יפתח נדר להשם ויאמר, אם נתון תיתן את בני עמון בידי, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי ושובי ושלום מבני עמון, והיה להשם ועליתי הוא עולה. כמובן שהנדר הזה, אם הוא מתייחס לבני אדם, אין לו שום תוקף. לא צריך להפר אותו. אחר כך נראה במדרש האם אפשר להפר או לא. נדר לא תקף, אני לא יכולה לדור נדר, שאם יקרה לי משהו, אני אקח את אורלי ואשים אותה, אני יודעת, בכנרת בניגוד לרצונה. לא אגיד דברים קצת יותר מרחיקים לכת. זה נדר לא תקף. אבל אני חושבת שאם הייתי קוראת את זה קריאה ראשונית, ולא הייתי ממשיכה לקרוא, הייתי מניחה שהוא מדבר על בעלי חיים. לגמרי. ויעבור יפתח אל בני עמון להילחם בהם, ויתנם השם בידו, ויקם מהרוער ועד בואכה מינית 20 עיר, ועד אבל כרמי מכה גדולה מאוד, ויקנאו בני עמון מפני בני ישראל. ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, והנה ביתו יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות. אנחנו רואים שאין עוד נערות. אני בטוחה שכשהוא קרא בתופים ובמחולות, זה הזכיר לו את המטבע המאוד מסוים, שמופיע בצורה מדויקת בפרשה שלנו בשלח, לגבי מרים, וזאת התמונה שעלתה לו. התמונה שמחברת את שתי הנשים המאוד מיוחדות האלה. ורק היא יחידה, אין לו ממנו בן או בת, לא נתמקד פה בניסוח הבעייתי, כי נתקדם. והיא חיראותו אותה, ויקרא את בגדיו ויאמר, אהה ביתי, אחריה הכרעתני והתהית באוכריי, ואנוכי פציתי פי אל השם ולא אוכל לשוב. איזו אמירה קשה, איזו אמירה לא פשוטה. מה את אומרת? הוא באיזשהו מקום אומר שהיא אחרה אותו, מאוד קשה, ופציתי פי אל השם, ראינו שזה אדם שמבין מה זה דיבור. פציתי פי אל השם, אנחנו מצפים שבכל זאת הוא ידע שלפציית פה הזו יש איזשהו פתרון אפילו לא מסובך. ותאמר אליו, אבי, פציתי את פיך אל השם, עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך השם נקמות מאויביך מבני עמון. ותאמר אל אביה, יעשה לי הדבר הזה. הרפה ממני 2 חודשים, ואלך וירדתי אל הערים. הביטוי הזה, אנחנו נתייחס אליו אחר כך. מה פתאום יורדים אל הערים? אנחנו בדרך כלל עולים אל הערים. ואבכה על בתולי, אנוכי ורעותיי, ויאמר לכי, וישלח אותה 2 חודשים, ותלך היא ורעותיה, ותבק על בתוליה על הערים, והיא מקץ 2 חודשים, ותשב אל אביה, ויעש לה את נדרו אשר נדר והיא לא ידע איש, ותהי חוק בישראל מימים ימימה, תלכנה בנות ישראל לתנות ותפתח הגלעדי 4 ימים בשנה. אז קודם כל הנערות אולי נלקחות מהקטע הזה, היא כנראה דמות מאוד משמעותית, כנראה דמות שבאמת מבחינה פוטנציאלית יכלה להנהיג, גם כשנגזרת אליה הגזרה הקשה, רואים שהנערות ממשיכות ללוות אותה, הנערות רוצות בטובתה, רוצות להתלוות אליה, וההמשך פה חשוב לנו, הוא יעריך לנו טיפת הקריאה, אבל שימו לב לאנשים שמופיעים פה את מי הם מייצגים. יש לנו פה את יפתח משבט מנשה, ויש לנו עכשיו נכנס פה שבט אפרים. אפרים ומנשה אחים, מאב ומאם, שניהם נכדים בני יוסף, נכדים שכל אחד מהם קיבל שבט, ומאוד ככה הציף בי את המעמד הזה, המשפחולוגי, שבו עומדים 2 הבנים, אפרים ומנשה, ויעקב מסכל את ידיו, ויוסף אומר לו, לא אבא, אתה טועה, ויעקב אומר לו, לא, אני יודע בדיוק מה אני עושה, ומקדים את אפרים למנשה. אפרים באמת היה שבט מאוד גדול בישראל, וזה יקבל ביטוי בעתיד. ויצא יקיש אפרים ויעבור צפונה, ויאמר ליפתח, מדוע עברת להילחם בבני עמון, ולנו לא קראת ללכת עמך? ביתך נשרוף עליך באש. ויאמר יפתח עליהם, איש ריב הייתי, אני ועמי ובני עמון מאוד, ואזעק אתכם, ולא הושעתם. ולא הושעתם אותי מידם, ויראה כי אינך מושיע, ואשימה נפשי בכפי. שימו לב שזה עובר ללשון יחיד. ואברא אל בני עמון, ויתנם בשם בידי, ולמה עליתם אליי היום הזה להילחם בי? יש פה מעברים מלשון יחיד ללשון רבים, ולי זה הציף את באמת המאבק הזה בין 2 השבטים. אנחנו מכירים אותו גם מתקופת גדעון, גם שם היה מאבק בין 2 השבטים, שם הוא נגמר בצורה יותר נחמדה, בגלל שהשופט ידע להתמודד עם זה בצורה טובה יותר. אבל בואו נראה לאן זה מוליך כאן העימות הזה, למקום מאוד בעייתי, מלחמת אחים. ויקבוץ יפתח את כל אנשי גלעד, וילחם את אפרים, מלחמת אחים ממש, אחים מאב ואם,
ויקראו אנשי גלעד את אפרים, כי אמרו פליטי אפרים, אתם גלעד בתוך אפרים, בתוך מנשה. וילכוד גלעד את מעברות הירדן לאפרים, והיה כי אמרו פליטי אפרים, אעבורה ואראה, אעבורה, ויאמרו לו אנשי גלעד, האפרתי אתה? ויאמר לא. ויאמרו לו, אמור נא שיבולת. ויאמר סיבולת, הם לא ידעו לבטא שין, עוד לא היו קלינאיות תקשורת, שאמרו כמו לבן שלי, תגיד ששש, אז הם אמרו סיבולת. וברגע שהם אמרו סיבולת, הם הסגירו את עצמם, כי זה היה משהו ייחודי לשבט אפרים, החוסר יכולת לבטא שין, ולא הכין לדבר כן, ויוחזו אותו, וישחטו על מעברות הירדן. ויפול בעת ההיא מאפרים 42,000, זה מספר לא נתפס בכלל. אני חושבת, בכל מלחמות ישראל, פעם בדקתי כמה נהרגו, זה הרבה פחות. ופה מדובר בשבט אחד. צריך לקחת בחשבון שהמספרים בכתובים הרבה פעמים הם מספרים גדולים מוגזמים לפעמים. וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, ויום את יפתח הגלעדי ויקבר בערי גלעד. גם זה יעסיק אותנו. למה ערי? למה הוא צריך להיקבר בערים ולא בעיר? ונעבור פה לדפים. מה שיצרתי פה, לפני שנעבור לתוך השיר, מה שניסיתי ליצור פה, סידרתי את המדרשים לפי סדר כרונולוגי. מתוך איזושהי תפיסה שכשיש דפים, הם מפוזרים פה. בבקשה. תעבירו אחורה למי שלא כיוון. כשיש סיפור, לא במובן המנמיך של סיפור, אלא באמת סיפור שהוא סיפור מכונן בעם ישראל, הוא סיפור שלא נגמר, הוא ממשיך ומתהווה, ולכן קראתי לזה סיפור נרקם ומתהווה, או הולך ומתהווה, ונכנס פה הנושא של הרקמה. אני חושבת שהזכרתי את זה בעבר, אני אוהבת מאוד את המשל הזה שבין סיפור לבין רקמה. אז קודם כל, גם בלועזית, המילה טקסט יושבת נגזרת מתוך המילה טקסרה, שזה בעצם לרקום או לשזור, ואנחנו מכירים את זה גם מהמילה טקסטורה או טקסטיל. זאת אומרת, יש איזשהו חיבור בין סיפור לבין יצירה של בד, לבין רקמה. אנחנו משתמשים בזה גם בעברית. אנחנו שוזרים, חורזים, יוצרים ככה על ידי, מעבירים כחוט השני בין סיפור אחד לסיפור אחר. זאת אומרת, הדברים מופיעים גם בלשון שלנו. בצורה היותר, הפחות מוכרת, המילה מסכת היא למעשה נול. נול שיש בו את חוטי השתי וחוטי הערב. כשחוטי השתי זה בעצם הסיפור היסודי כפי שהופיע בכתובים. וחוטי הערב זה כל מה שמתווסף במהלך הדורות. הולך ונרקם, הולך ומתהווה. לכן שמתי את זה בסדר כרונולוגית, כי תראו איך כל דור מושך מהסיפור הקודם ומוסיף קצת משלו. עכשיו, מה שהוא מוסיף, אם היינו רוצים באמת לרדת לעומקם של דברים, מדרש יושב על תקופה. כדי להבין מדרש, חייבים להבין אותו לאור התקופה, יש בו אמירה תקופתית, אבל אנחנו ככה ניקח את זה הפעם בקריאה יותר פשטנית, ונראה באמת איך הסיפור הולך ונרקם. אני אוהבת ככה לתת פרשנות והערבנה, מעבר לטעם הערב שדברי תורה אמורים להשאיר על לשוננו, שאנחנו עצמנו הופכים להיות החוט שמתערב, או נעשים מעורבים, או קוראים את הקריאה באופן כזה שזה מפסיק להיות איזה סיפור זר, אלא מערב אותנו במובן מאוד מאוד אישי, במובן זה שאנחנו כואבים את בת יפתח, או שמחים עם מרים, או רוקדים עם הבנות, או ממש הופכים את זה באמת למשהו מאוד מאוד קרוב לליבנו. אז בואו נתחיל בפנים, אתם יכולים לראות בציטוט ב1 ו2, באמת את הלשון החוזרת של בתופים ובמחולות, מטבע שחוזר ובאמת יוצר את החיבור הזה, ויוצר את התחושה שיש פה באמת אישה מיוחדת, והמקום של המדרש הוא המקום שבו הכתובים לא הרחיבו. נוצר איזשהו סוג של חלל שיש אפשרות למדרש להרחיב אותו. נדלג על 3, נתחיל בויקרא רבה. כתבתי לכם מתי נכתב כל מדרש, כדי לראות שבאמת הדברים הולכים ומתהווים. מעניין שזה מתחבר לשיעור הקודם של אנשים ששאלו שלא כהוגן, ובאחת הוורסיות של זה הכניסו את כנסת ישראל, שראינו עם הטל והמטר. 4 פתחו בנדרים. 3 שאלו שלא כהוגן, ו7 הקדוש ברוך הוא כהוגן. זאת אומרת, 3 שאלו דבר שהוא לא ראוי, אבל קיבלו מענה ראוי. ו1 שאל שלא כהוגן, ו7 המקום שלא כהוגן. ואלו הן אליעזר עבד אברהם, ושאול ויפתח וחלב. אליעזר שאל שלא כהוגן שנאמר, והיה הנערה אשר אומר אליה תינה קדך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אילו יצתה שפחה כנענית או זונה, היית אומר, אותה הוכחת לעבדך ליצחק. ועשה לו הקדוש ברוך הוא וזימן לו את רבקה.
זאת אומרת, בעצם פה באים בביקורת על עבד אברהם, שאגב הוא לא מוזכר בשמו אליעזר, אלא רק המדרש מחבר בין שתי הדמויות, מופיע רק כעבד אברהם, ואומר, אתה לא יכול לעשות ניחוש כזה, זה נקרא ניחוש, אתה לא יכול להגיד איזה מין אמירה כללית, שאם תיתן לי רמזים כאלה ואחרים, את זאת אני אקח, אלא היית מצופה לעשות בדיקה מאוד מאוד רצינית. ובעצם הוא שואל שלא כהוגן, אבל מקבל כהוגן, מקבל את רבקה. כלב עושה דבר דומה. כלב שאל שלא כהוגן שנאמר, ויאמר כלב, אשר יכה את קריית ספר ולחדה ונתתי לו את אכסה ביתי לאישה, השיבו הקדוש ברוך הוא, אילו לחדה כנעני או ממזר או עבד, היית נותן לו ביתך? מה עשה הקדוש ברוך הוא? זימן לו את אחיו ולחדה, שנאמר, וילכדה עתניאל בן כנז. וככה זה ממשיך גם לגבי שאול, ואנחנו נדלג עד המילה יפתח שמודגשת בקו תחתון. יפתח שאל שלא כהוגן שנאמר, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי, אמר הקדוש ברוך הוא, אילו יצא גמל או חמור או כלב, היית מעלה או עולה? השיבו הקדוש ברוך הוא שלא כהוגן וזימן לו את ביתו. עכשיו לא ניכנס פה לשאלות מאוד רציניות של השגחה, האם נכון או לא נכון מצד הקדוש ברוך הוא, תייחס ככה לתוך המדרש למה שהוא אומר. והיא חירותו אותו ויקרא את בגדיו. היה יכול להפר את נדרו וללך אצל פנחס. האם היה לנו פנחס בסיפור? אחד מכוחותיו של המדרש, שהוא גם מוסיף לנו דמויות, גם מפגיש דמויות שבאו בכלל מתקופות שונות, וזה באמת כוחו, ואז אנחנו יכולים מצד אחד לתמוע ולהגיע למקום של זלזול, או לקרוא קריאה עמוקה ולנסות להבין רגע מי זה פנחס, איפה הוא הופיע, ובספר שופטים, איפה הוא מופיע עוד? פילגש בגבעה. סמל השלום גם, וגם הוא מופיע בסיפורה של פילגש בגבעה, ועוד סיפור קשה כלפי אישה, הוא מופיע שם, וייבאו אותו גם לסיפור שלנו. טוב, היה יכול להפר את נדרו וללך אצל פנחס. אמר, אני מלך ואלך אצל פנחס, ופנחס אמר, אני כהן גדול ובן כהן גדול, ואלך אצל עם הארץ. אצל עם הארץ זה, בין דין לדין נספת ההיא עלובתה, ושניהם התחייבו בדמיה. פנחס נסתלקה ממנו רוח הקודש. איך לומדים שנסתלקה ממנו רוח הקודש? הדה הוא דכתיב, ופנחס בן אלעזר נגיד היה עליהם לפנים השם עמו. עד אז השם היה עמו, ומעכשיו ואילך הוא כבר לא עמו. יפתח נישול איבר איבר ונקבר. איך לומדים את זה? הדה הוא דכתיב, ויקבר בערי גלעד. בעיר גלעד לא נאמר, אלא בערי, מלמד שהיה נישול ממנו איבר איבר ונקבר במקומות הרבה. ולאן מגיע המדרש? אנחנו קופצים כמה מאות טובות בשנים, מגיעים למדרש תנחומה, לפרשת בחוקותיי. צריכים כאילו להביא את פנחס, היה את הזקנים, וזקנים בטח, לא יודעת ככה בשופטים, זה לא אנשים זקנים מבוגרים, זקנים חשובים. כאילו תפקיד מרכזי, כדמויות, כי הם פנו אליו, אז הוא יכל לפנות אליהם גם. אני חושבת שהתשובה, אני לא יודעת אם יש לי את התשובה הטובה והנכונה, אבל אני חושבת שנלקח פה פנחס דווקא גם בעניין של הקנאות, מהסיפור של כוזבי בצור, וגם מהסיפור שחותם לנו את ספר שופטים, שלפי רוב הפרשנים הוא לא מופיע במקומו מבחינה כרונולוגית, אבל יש בו איזושהי אמירה, ומביא לנו בכלל את המהלך הקשה של חוסר הנהגה. אחד הדברים שבולטים בספר שופטים זה חוסר הנהגה, ואז אנחנו נכנסים לספר שמואל כשהמלוכה מתחילה. כן, נכון, בלי הנהגה נכונה. ויש פה יותר מזה, שההנהגה הרוחנית באה במאבק עם ההנהגה הצבאית מדינית. כל אחד חס על כבודו ולא מוכן לוותר על כבודו כלפי האחר, ועל זה נופל. האי העלובה נופלת בעצם בין הכיסאות. נמשיך למדרש תנחומה בפרשת בחוקותיי, וכן את מוצא ביפתח הגלעדי, מפני שלא היה בן תורה, איבד את ביתו. פתאום נוסף לנו פה עוד היבט, הוא לא היה בן תורה. בהשעה שקראנו אמר הרבה. כן, זה לא יוצא מתוך הדברים שקראנו, זה לא יוצא מתוך המקטע, שמתוך הסיפור שהובא להפטרה, הפטרת חוקת, שם אנחנו רואים אותו כמאוד ידען, יודע גם את ההיסטוריה, יודע גם את ההלכה, ופה אומרים לנו, לא היה בן תורה. מתי? בשעה שנלחם עם בני עמון ונדר, באותה שעה שנאמר, וידר יפתח נדר וגומר, והיה היוצא והיה להשם ועליתהו עולה, באותה שעה היה עליו כעס מן הקדוש ברוך הוא. גם הכעס לא הופיע לנו קודם. אמר, אילו יצא מביתו כלב או חזיר או גמל, היה מקריב אותו לפניי,
לכך זימן לו ביתו כדי שילמדו כל הנודרים הלכות נדרים וקונמות, שלא לטעות טעות בנדרים. אנחנו כבר רואים שיש פה עוד מדרגה. באמת המדרש המאוחר יותר לחלוטין שואל, ממשיך, מושך הלאה את המדרש הישן, אבל מוסיף לו, לא היה שם חזיר, אולי היה פחות מקובל אז לאכול חזיר. כן, שזה הגיע לארץ, שאין ספק שיש סיבות תקופתיות, אבל הוא מוסיף נדבך נוסף משלו. והנה ביתו יוצאת לקראתו, והיא כראותו אותה, ויקרא את בגדיו, ויאמר, אהה ביתי ואנוכי פציתי פי אל השם ולא אוכל לשוב, ולא פנחס היה שם. והוא אומר, לא אוכל לשוב. אלא פנחס אמר, אני כהן גדול בן כהן גדול, ואיך אלך אצל עם הארץ? יפתח אמר, אני ראש שופטי ישראל, ראש הקצינים, אשפיל עצמי ואלך אצל הדיוט. מבין תרוויהון זה השניים, עבדת ההיא עלובת המנעלמה, ושניהם נתחייבו בדמיה, ופה אנחנו רואים חזרה מסוימת, פנחס נסתלקה ממנו רוח הקודש, יפתח נתפזרו עצמותיו, זה כמו שראינו קודם, ויקבר בערי גלעד, כיוון וכאן יש לנו קטע חדש שוב, קטע שבעצם המדרש החדש יותר מוסיף לנו. כיוון שביקש לקרבה, הייתה בוכה לפניו, אמרה לו ביתו, אבי, יצאתי לקראתך בשמחה, ואתה שוחט אותי? זה לחלוטין לא דומה למה שקראנו בכתובים, נכון? שם הייתה לכאורה הסכמה מאוד מלאה, מאוד מוחלטת. שם הכתב הקדוש ברוך הוא בתורה, שיהיו ישראל מקריבים לפני הקדוש ברוך הוא נפשות אדם. אין כתיב בתורה, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה ולא מן בני האדם. אמר לה, ביתי נדרתי, והיה יוצא אשר יצא ואליתיהו עולה. שם הכל הנודר יכולו שלא לשלם נדרו. ופה היא נותנת לו דוגמה מופלאה, מדרש מביא בשמה, דוגמה מדהימה. אמרה לה, והרי יעקב אבינו שנדר, כל אשר תיתן לי, בהמשך, אעשרנו לך, ונתן לו הקדוש ברוך הוא 12 בנים, שמה יקריב לקדוש ברוך הוא אחד מהם. הם בחרו להקריב אחד מהם, אבל לא הוא. ולא עוד, אלא שחנה, אמרה, ותידר נדר ותאמר, השם צבאות, אם רעות תראה, ועוני אמתך וכולי, מה שהיא התחייבה לו, שמה יקריבה את בנה לפני הקדוש ברוך הוא. כל הדברים האלה אמרה לו, ולא שמע לה. פתאום הפך. וגם הוא בן תורה. נכון. לחלוטין הוא נתן לה חינוך טוב. כן. במיוחד שהוא, לפחות בתחילת הסיפור, באמת נראה כמו יין בן חומץ. אדם שבכל זאת גורש מביתו, ויוצר הנהגה סביבו, והולך ונבחר על ידי הזקנים. ההתחלה נראית מאוד מבטיחה. כן. ותידר, איפה אנחנו? כיוון שראתה שלא שמע לה, אמרה לו, הניחני וארד אצל בית דין, שמה ימצאו פתח לנדרך, שנאמר, הרפה ממני 2 חודשים, והלכה וירדתי על הערים. אז הם מבינים את המונח הלא שגרתי, וירדתי על הערים, כמשהו שמזמין עוד סוג של פרשנות. אמר רבי זכריה, וכי יש אדם יורד על הערים, והלא בני אדם עולים לערים. מהו וירדתי על הערים? אלו סנהדרין, ואיך שומעים את זה? איך לומדים את זה? כמו שנאמר, שימו ערים את ריב השם. פה חסר רווח, את ריב השם, זה ציטוט מהושע. הלכה אצלם ולא מצאו פתח ליפתח להתיר לו את נדרו, בעוון אותן ששחט משבט בני אפרים. בואו נזכר רגע, שבט אפרים בדיוק, מבחינה כרונולוגית, זה קרה אחרי. גם חנן קרה אחרי, וגם שמואל קרה אחרי. אחד הדברים, זה משהו שמזכיר קצת, להבדיל 1000 הבדלות, אבל קצת מזכיר לי את התיאוריה הפרוידיאנית על חלום, שחלום מפגיש אנשים מתקופות שונות, מאחד אירועים שונים. ככה אנחנו רואים גם כאן במדרש, בעוד דמויות שלחלוטין לא מהתקופה, הטיעונים לכאורה לא יכולים להיות סבירים, כי הרי שמואל ודאי עוד לא נולד, הוא יגיע אלינו רק בספר הבא, ומעניין שלפי המסורת שמואל כתב את ספר שופטים, זה מעניין, לא חשבתי על זה קודם, אבל כן, ברוח הקודש. לא, מהבחינה הזאת שכאילו הוא מוזכר פה סביב הספר, אבל זה כוחו של מדרש, שהוא לא מחויב לא לזמן, לא למקום, יש לו את החופש המוחלט לעשות את החיבורים האלה, כי המטרה שלו היא אחרת. יש לו מטרה חינוכית, יש לו מטרה של העברה, ולא היסטורית לחלוטין, ולכן הוא פטור. נכון, הסתובבה חודשיים בערים. שזה קרה בינתיים. שזה... הוא הגיע לסנהדרין, בינתיים הוא הרג את בני אפרים. אני לא יודעת אם אפילו אנחנו נדרשים לחפש מוצא למדרש, כי הוא באמת לא מחויב לזה. יש לו את החופש שלו, המטרות שלו הן מאוד מאוד שונות, מאוד שונות מהכתובים. איפה היינו? ויאמרו לה,
ויאמרו לו, ופה מזכירים לנו את הסיפור, אמור נא שיבולת ויאמר סיבולת ולא יכין לדבר כן, והיה שוחטן, שהעלים הקדוש ברוך הוא מהם את ההלכה, שלא ימצאו פתחו להתיר לו את נדרו עלה ושחטה. ורוח הקודש צובחת, נפשות הייתי רוצה שתקריב לפניי, אשר לא ציוויתי ולא דיברתי ולא עלתה על ליבי. אשר לא ציוויתי לאברהם שישחוט את בנו, אלא אמרתי לו, אל תשלח ידך, וזה מעניין, זה אפשר היה לפתח על זה שיעור בפני עצמו. ולא דיברתי ליפתח להקריב את ביתו, ולא עלתה על ליבי, זה מישה מלך מואב, שהזכרנו את הסיפור הזה באחד השיעורים. זה סיפור מורכב בפני עצמו, לא ניכנס אליו, ואנחנו רואים שיש לנו מדרש מאוחר יותר, איך הוא לוקח את המדרש הקודם, ומפתח עוד עניינים על תקופתיים, שקשורים ודאי, אפשר היה לחקור לאור התקופה איזה רלוונטיות יש להם, אבל הם לוקחים אותנו בהחלט מדרגה נוספת. אנחנו עוברים אל מדרש שמות, אנחנו זזים עוד קצת בזמן, שאומר אין הרים אל הזקנים, שכן בת יפתח אומרת לאביה, וירדתי אל ההרים, וכי אל ההרים הייתה הולכת, אלא על הזקנים היא אומרת, שהלכה לראות לזקנים שהיא טהורה מכל חטא, שימצאו פתח התרה לנדרו של אביה. יש לנו פה שוב עוד איזושהי תוספת, מאוד מאוד מזכיר את המדרש הקודם, אבל לוקח אותנו צעד אחד נוסף. ועכשיו אנחנו... אלא יש משהו שלא הזכרת, שהוא מאוד מאוד משמעותי לתקופה הזו, שאנחנו לומדים כאן, בתקופה הזו הקריבו קורבנות אדם ומולד. וככל שניקח את כל ההסברים מכל הכיוונים, הם כל כך היו שטופים בעניין הזה, ולכן זקני גלעד, היה פה עניין קהילתי, אף אחד לא התערב לטובתה. בגלל העניין הזה והעונש של יפתח והעונש של בני אפרים, זה שאף אחד לא עשה שום דבר כדי להציל את אותה בת יפתח. אני מסכימה לגמרי. ובנאום שלו הוא הזכיר את האל כמוש. ופשוט צריך ללמוד את התקופה הזו ולהבין שהקרבת קורבן הייתה שם חלק מאוד מאוד משמעות. הציטוט פה של מישה מלך מואב, שמקריב את בנו שלו שם. יש שם מחלוקת פרשנית, האם זה את בנו שלו, את בנו של מלך אדום, אבל לכן קורבן אדם היה דבר מאוד נפוץ. אני זוכרת שבהקשר של עקדת יצחק, אבא שלי נהג לספר את זה בצורה כזאת, וגם המדרש הולך באותו כיוון, שלמעשה המלחמה של אברהם הייתה כפולה. קודם כל, לצאת כנגד מה שהיה מקובל, ולא להקריב, כי להקריב זה מה שהיה מקובל. ואז הוא כבר משתכנע שכן, ואז הופכים לו את זה פעם שלישית. זאת אומרת, יש פה מעברים, הגמישות המחשבתית הזאת, להפוך את הכיוון שבו אתה הולך שוב ושוב ושוב, זה מוכיח אל איזושהי דרך של הנהגה, פוטנציאל מנהיגותי טוב, כי הרבה פעמים מנהיגים הולכים עם האמוק שלהם, עם הכיוון שבו הם יתבו בהתחלה, ולא... גם החברות שלה בעצם יכלו להציל אותה, להבריח אותה. זאת אומרת, יש פה הסכמה של כולם, שזה נהוג לעשות את התהליך הזה, ויעשו, הנה, היא הקורבן. ואז מגיעה הפרשנות של הרלב"ג, שהיא ככה פרשנות מאוד מאוד מפתיעה, ובאמת צריך לקרוא אותה בצורה תקופתית, ואולי קשה לו מה שקשה לך, ואז הוא לוקח פירוש מעניין, יוצא דופן, לא יודעת מה עוד להגיד עליו, בהחלט מפתיע, מוכר אולי, אבל תחשבו עליו, הוא באמת מפתיע. תראו קודם דווקא את מקור 8. והנה היוצא מדלתי ביתו יהיה בהכרח בעל חיים, ואם היה ממין אדם יהיה להשם ויהיה מיוחד לעבודת השם יתברך לבד. ואם יהיה זכר, לא יצטרך שיהיה פרוש מן אישה, כי כבר יהיה מיוחד לעבודת השם יתברך. בזולת זה האופן, כמו שנמצא בכהנים ובלוויים, מצאנו גם כן זה הלשון בשמואל, אם לקחו אישה והולידו בנים ממנה. ואומנם אם הייתה אישה, יחויב שתהיה פרושה מאיש, שאם היה לה בעל לא תהיה מיוחדת לעבודת השם יתברך, אבל תעבוד על זה בעלה כמשפט הנשים הנשואות, ולזה קרא יפתח את בגדיו, בראותו ביתו יוצאה לקראתו, כי זה הנדר יחייב שלא תהיה לאיש. מה שבעצם הוא מתאר פה, הוא אומר שהיה ברור ליפתח שאם זה יהיה בעל חיים הוא יוקרב, רק בעל חיים כשר, אבל אם זה יהיה בן אדם, במידה וזה יהיה גבר, הוא יהיה כמו שמואל בעצם פרוש מאישה, ואם זה יהיה לא פרוש מאישה, אלא מוקדש לקודש, סליחה, בדיוק הפוך, אלא עובד בקודש כמו שמואל הנביא, אבל אם זאת תהיה אישה, היא תהיה בעצם, הוא מתאר פה נזירות שאנחנו לא מכירים. נזירות ביהדות קיימת גם באישה, אנחנו לא רגילים לחשוב על נזיר כאישה, אבל אין שם עניין של זוגיות לא קשורה בנזירות בישראל. איפה אנחנו כן מוצאים אותה? בנצרות.
הרלב"ג חי בתקופה שלנגד עיניו יש נזירות, נשים, והוא יכול לשאול את זה לפרשנות פה, מה שלא יכלו התקופות הקדומות יותר, כי לא היה קיים. זה פשוט לא הייתה מציאות קיימת. ובעצם מה שהוא טוען פה, שבת יפתח הייתה נזירה מהסוג שאנחנו מכירים, מהעולם הנצרי, ואני חושבת שזה מרתק. והוא ממשיך ומתאר את המצב שהיא בעצם הסגירה בבית, ולא הייתה רואה אפילו אישה שם זולתי 4 ימים בשנה. אני כבר לא יודעת מה יותר טוב. אני באמת לא יודעת מה יותר טוב. להיות פרושה מאיש ולהיות באיזה מקום מבודד, ורק 4 ימים בשנה לקבל, וזה מסביר שתלכנה בנות ישראל לתנות לבת יפתח על בתוליה. והיא הייתה פרושה מאיש כל ימיה. מעניין הביטוי הזה לתנות, שהפרשנים אומרים שזה מלשון תן, זה סוג של יללה. נראה עכשיו את שבע, סיפר אחר זה שכבר מת יפתח ונקבר בהרי גלעד. תראו לאן הוא לוקח גם את העניין הזה. הוא הופך את הכל לסיפור קצת אחר. והנה הרצון בזה שכבר יקבר באחת מהרי גלעד. והנכון אצלי, הוא אומר, רוב הפרשנים אומרים שהרי גלעד זה עדיין עיר אחת. אבל אני לא, אני חושב אחרת. והנכון אצלי, כי יפתח מפני שלא השאיר אחריו בן או בת, יהיה נקרא בהם שמו, וראינו שזה בגלל שביתו היחידה נזירה. מציבה שיקברו עצמותיו בכל הרי גלעד, קצת פה וקצת פה, כדי שיהיה לו זכר באותן המקומות שהציל מיד בני עמון. זה מעונש הופך להיות איזה סוג של, להפך, יד. אנדרטה, סוג של כמו יד אבשלום, איזה סוג של... כן. והמצודת דוד גם הולך פחות או יותר אותה תקופה, לא, קצת יותר מאוחר, גם הולך באותו כיוון, והיה להשם רצה לומר, אם יהיה דבר שאין ראוי לעלות לעולה, יהיה קודש להשם שיתמיד בקדושה ולא ישתמש לחולין. ואליתהו, אז הקריבו עולה, אם יהיה דבר הראוי לעולה. פה הם הופכים את הנדר לנדר לגיטימי, לנדר רצוי, לנדר אפשרי. וכל הקריאות האלה גרמו לי באמת לצרף אותן יחד מבחינתי לאיזשהו שיר. אני אקרא אותו על הרצף ואז קצת אבאר. אני אקרא אותו מהכתוב אצלי, אתם יכולות לעקוב שם. קראתי לו, הגידי לי שמך, באמת מתוך רצון שלפחות את שמה, בשמה היא תיזכר לדורות. התמהמהי בת יפתח, עוד רגע קט, אולי יקדימך איל, אולי יאחז בסבך, אל תפתחי השער, אין אביך פיו פתח, בת יפתח. הנה יוצאת את בתופים ובמחולות, הים לא נקרא, ליבי במצולות. התמהמהי בת יפתח, הניחי יטוף, הן אלמות הלב ליבך יחרוץ, דמעות מלאכים לא יסמאו עינייך, בדידות אין קץ תפקד דמעותייך, בת יפתח. מחולך הפך מספד, זמרתך שירת מקוננות, הבאר ריקה מים עין, רק דמעות נערות מתנות, בת יפתח. מי יסתר בסבך לשמור נפשך? אחות אין לך ואהיה עמך, אין מי ימשך, בת יפתח. הגידי לשמך, שאלה נפשי לבכותך מדי שנה בשנה, מר גורלך כלענה. ויש פה אזכורים להרבה דברים, בוודאי שמרים מופיעה פה, הניחי יטוף, הים לא נקרא עבורה. יש פה קצת מיוסף, דמעות מלאכים שסימאו את עיניו כדי לא לחוות לפי המדרש, כדי לא לחוות את העקדה. מחולך הפך מספד, זה כמובן היפוך. מה אמרתי? אמרתי יוסף, סליחה, כמובן יצחק. מחולך הפך מספד, זה כמובן ההיפוך של הפכת מספדי למחולי, שאומר דוד. הבאר ריקה, שוב יוסף, אולי מפה כבר קפצתי עם העיניים והגעתי עד אליו, ומי יסתר בסבך, זה כמובן המקום שמאוד מאוד חסר לי פה, של האמא. אני לא שומעת פה את האמא לאורך כל הסיפור. יכול להיות שהיא כבר איננה, יכול להיות שהיא אותה אישה זונה, לא, סליחה, אשתו, אנחנו לא יודעים עליה כלום, הוא היה בן אישה זונה, סליחה, אבל אשתו, האמא של אותה בת, לא ברור מה הקול שלה פה, מה היא אומרת. ומי יסתר בסבך לשמור נפשך, זה כמובן מרים ויוכבד שמגינות על משה מכל וכל, ושומרות את נפשו. או העיל, יש פה גם את העיל ש... כן. כאילו מחכים שלפני שקורה משהו שהוא יציל אותה שם. נכון, אולי יאחז בסבך מופיע בהתחלה, אולי יקדימך העיל, מי שראוי בעצם להיעקד. את החלק הבא כתבתי לאבי הבת, ובאמת כתבתי אותו ממקום נורא כועס. אני חושבת שזה בא לידי ביטוי. עוד זה מדבר והיא באה, תופת תופיה בגלעד ישמע. מצלות זמרתה בנרי המצפה יחזירו כהד כל השבועה.
יצף השם ביני וביניך, אל נא יפתח, אל נא תענה ביתך. סוב על עקביך, שוב אל קהל מרעיך, חזור אל המדבר, אל ארץ טוב, פן מצפון הרעה תערוב. קנאת השם ליחידתך, אל נא תשלח בידך. כשיבולת טרם בשלה, הלכמוש תעלה עולה. היא יורדה בהר, מבקה בתוליה, נערותיה יבקשו לתנות סבלותיה. יורדה דמעתה 2 ירחים. אתה עלה מהלך 3 ימים, התר נדרכה, העלה זכר תמים. אסור בשנאתך, אסורה קנאתך, התר אסורי ביתך. לועט קנו לשמך, אל נא יפתח, אל נא תענה ביתך. בן האישה האחרת, טרם יבשה המאכלת, מגורש אחיך, בני אביך, האין נשייה לסבלותיך, ראש ריקים ופוחזים, לא את קציר שיבולים. מעבר יבוק שרית, פני עמון ראית, ולקנאתך תוכל, שמך היה ועודנו יפתח, ושמה אכול וקל. אחריה יכריעתך שנאתך, ותשקל אחיך בני אמך, שין שורקת בין שיניהם, סבלך סבלותיהם, שמאל סיכל ישראל, והיה המלאך הגואל, פחז כמים עבדה גם בכורתך, על מים תשקל בני אמך, הרף יפתח, אחור אחרת, תמה תקוותך, מות תמות בערירותך ואין פוצה. טוב, אז פה ככה הוצאתי את כל הבפנים, אבל אני רוצה בכל זאת ככה קצת לבאר לכם מאיזה מקום זה בא, אתם יכולים לעבור איתי על השורות, עוד זה מדבר והיא באה כמובן, עוד זה מדבר וזה בא של איוב, תופת תופיה, יש פירוש מאוד יפה על הנושא של תופת. תוף בא מהמילה תופת, כי כשהיו מקריבים קורבנות אדם, אז בכל זאת הדבר היו יוצרים טיפוף, גם כדי לא לשמוע את הקולות, הזעקות, זה נורא, וגם כדי להיכנס לסוג של אקסטזה, שמתוכה עשו. ואז התופים, התוף שלה, כנגד התוף הזה, התוף שלה שבא בשמחה, בא לקבל את פניו כנגד התוף של התופת, של המקום, ולכן המקום של נקרא תופת, כי היו משתמשים בו בתופים. בין הרי המצפה, הזכרתי קודם, יצף השם ביני וביניך אם תענה בנותיי, אותה שבועה שביקש לבן מיעקב באותו מקום במצפה. אל המדבר, אל ארץ טוב, הוא לא הלך אל המדבר, זה הייתה, בזמנו חשבתי שארץ טוב זה המדבר, הוא הלך דווקא לאזור ירדן. קנאת השם ליחידתך, אל נא תשלח בידך כשיבולת, שיחקתי פה עם השיבולת סיבולת, ולכמוש, האל כמוש, זה האל של עמון, אם תקראו את הנאום שלו, אז הוא מדבר על האל כמוש, ויש פה את הכמישה בטרם עת, היא יורדה בהר, מבקה בתוליה, נערותיה יבקשו לתנות סבלותיה, יש לנו את המהלך 3 ימים, שכמובן זה מהלך של אברהם, שהולך 3 ימים, ושם המדרש מפתח את כל מה שעובר עליו באותם 3 ימים, וזה אמירה ממקום נשי, העלה זכר תמים. ופה ניסיתי להגיד, מאסור בשנאתך, איזה צליל אתם שומעים שוב ושוב? אסור בשנאתך, אסורה קנאתך, התר אסורי ביתך. זה אותם השין והסין, אותה שין שלא יכלו בני אפרים לבטא, ולכן אמרו סין, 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 אז ככה ניסיתי להכניס אותה פה. היא תופיע לנו עוד מעט שוב. והשם מנשה, שממנו בעצם נלקח שמו של השבט, שממנו יפתח נמצא, מגיע. השבט מנשה מלשון נשייה, האין נשייה לסבלותיך, ופה אני מנסה לחבר בין הגירוש הפרטי, הגירוש שאחיו עשו לו, ולהדהד את הסיפור העתיק, הסיפור הישן, שבעצם מדבר על אותה העדפה שהזכרתי קודם של אפרים ומנשה. נדלג טיפה, עד אחריה הכריעתך שנאתך, זה כמובן מה שהוא אומר לה, אחריה הכריעתני, אז זרקתי את זה אליו, סליחה. סבלך סבלותיהם, סליחה, שין שורקת בין שיניהם, פה יש לנו את השין, שין שורקת בין שיניהם, ופה אנחנו עוברים לסין, סבלך סבלותיהם, ובשמאל סיכל ישראל, אנחנו ממש שומעים את הסין, סין, סין, והיה המלאך הגואל. זו אותה ברכת הנערים שנאמרת שם. פחז כמים, הביטוי של ראובן, של הבכורה, של אובדן הבכורה, עבדה גם בכורתך, על מים תשקל בני אמך. טוב, אחור אחרת תמה תקוותך, יש פסוק שאומר, והיה עמק תקווה לעמק אחור. אז נשחק עם המשפט הזה, ונעבור לחלק האחרון שפונה לנערות המתנות, אבל בעצם אני מכווינה אותו לכולנו.
לכל הנערות באשר הן, נערות בכל גיל, נערות בכל שלב בחיים. כשיבולת לכמוש טרם עת, השכל נעתן באר האש. אש הקנאה הזרה, אש הסכלות הנשייה, בארנה הבערות, הבארנה אש חדשה. תמלא הארץ מי בערה, איש לא ידעה, איש לא ידעה. אל תחולל למחול קנאתה, אל תחלל נשמה, זמרנה גבורתה, לבל תנשא קנאתה. עשויה ללא חת, זכה מחץ. אל נא תקוננה אובדנה, אל נא תתננה, שננה, לבל ישנה קורבנה. שיחקתי קצת עם המילים לתנות, תנו רבנן, שנו רבנן. אני מבקשת בעצם מעצמי, מציבור אנשים בכלל, להבעיר את האש הלמידה, את אש הידיעה, שלא ידעה איש, גם לא ידעה איש. ועל אותה היעדר ידיעה, איבדנו מנהיגה פוטנציאלית, מנהיגה שאולי אפשר להשוות למרים הנביאה, ועם איזושהי אמירה חיובית ומעודדת, על זה שקהילת הנשים הלומדות הולכת ומתרחבת, ברוך השם, גם אצלנו פה במורשת וגם בכלל, אז נצא עם סיפורה של בת יפתח, דווקא לאיזושהי אמירה חיובית, שנמשיך להבעיר את אותה אש, במקום לתנות, במקום לבכות, לשנות וללמוד ולהתקדם. תודה רבה. טוב. מה?